אז קודם כל משועממת תודה ללב. רבה שאתם הזמנתם אותי ושאתם מארחים אותי פעם שנייה כבר, וככה באמת אנחנו נסתכל היום ונראה איך את התיאוריה אפשר להעביר לפרקטיקה, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל עצמנו, ואני כל הזמן אדגיש גם את המקום של מה אנחנו יכולים לעשות אחר כך עם התלמידים שאנחנו עובדים איתם, במחשבה שזה משהו שהוא לא שמור רק לימים האלה, אלא הוא חשוב תמיד כל הזמן, במיוחד לימים האלה, אבל אנחנו עושים אותו בחינוך כל הזמן. ומה שאני מבקשת שוב, והיום אולי אפילו יותר מפעם שעברה, זה תחזיקו לכם דף, ואנחנו נעצור כל כמה דקות, אני אתן לכם 2-3 דקות לעשות איזשהו תרגיל, ואז אני אסביר למה הוא קיים ומה אפשר לעשות איתו בהמשך הדרך. אז אנחנו ככה יוצאים, יוצאות לדרך. ניבה, אני רק אגיד משפט אחד, לתת עוד לאנשים להיכנס ולא לפספס את הדברים המדהימים שלך. אין אז בעיה, אני אני רוצה רק תמיד. להגיד שבשבוע הבא אנחנו נעשה איזשהו שינוי, לא בפורמט, אלא ספציפית בשבוע הבא בקונספט. אני לא ארחיב יותר מדי, אבל אני כן מכינה אתכם למה הולך להיות בשבוע הבא. בעצם צוות ההדרכה שלנו הכין סשן מאוד מאוד פרקטי לעבודת מתנדב מול תלמיד בימים קשים אלו. כל מיני כלים וכל מיני רעיונות לסוג של תקשורת ולסוג של היכולת שלנו, של המתנדבים, להגיע לתלמידים בדרכים כאלו ואחרות, תוך התייחסות לתחושות שלהם, לרגשות שלהם, למה שעובר עליהם, מתוך איזושהי אמונה שאנחנו לא יכולים ישר להגיע אל הלמידה, כשילדים עוברים דברים כל כך כל כך, התמודדויות כל כך לא פשוטות. אז ממש סט של כלים פרקטיים לעבודה מתנדב תלמיד, שאני מניחה שגם מה שאת תתני היום ניבה, אני מניחה שהוא ייכנס לארסנל הכלים, והם יוכלו גם להשתמש גם בכלים שמקבלים כרגע לטובת הקשר והתקשורת והיחסים מול התלמידים בעת הלא פשוטה הזו. לגמרי. אני חושבת שכל הכלים האלה באמת נאספים לאיזשהו ארסנל כזה, ואנחנו משתמשים בכלים האלה גם עם ילדים, גם עם תלמידים, גם עם סטודנטים, לאורך כל השנים, ואנחנו בהחלט רואים איך ההשפעה של זה היא ארוכת טווח. אז ככה, אם יש לכם דף, כי אתם תצטרכו לעבוד פה, אז קודם כל תנסו רגע שנייה לעצור, ולחשוב בכל היומיום הלא פשוט הזה, על דבר אחד מעורר השראה שחוויתם או ראיתם בשבוע האחרון, מפעם שעברה שפגשתי אתכם. וזה יהיה מין פתיחה כזאת, ודרך אגב, זה סוג הפתיחות, אם אנחנו מדברים על חינוך, זה סוג הפתיחות, שאנחנו יכולים להתחיל, אולי לא את המילה מעורר השראה, אנחנו נראה מילים שמתאימות יותר גם לתלמידים, אבל זו שאלה שכבר יוצרת לנו איזושהי תחושה חיובית, איזשהו פוקוס על החיובי. אז בואו נפתח את המיקרופון לכמה תגובות, ממש במשפט או במילה שתיים, כדי שבאמת נספיק את כל הכלים, דבר אחד מעורר השראה שראיתם או שקרה לכם השבוע. יש? אני רואה אתכם בקצנה. אוקיי, יש מישהו שראה משהו מעורר השראה? כן, אולי לא פתחתי להם את המיקרופונים. אוקיי, נראה ככה. פתחתי להם, אפשר לפתוח מיקרופונים. תסגרו אחר כך כדי שלא יהיו רעשי רקע, אבל במשפט כזה משהו מעורר השראה. כן, ליליאן? ראיתי משהו של מזוזה בעזה, אז בשבילי זה ממש עשה לי טוב. אוקיי, נהדר, תודה. עוד אחד מעורר השראה, יש למישהו? כן, אני. כן, ברטה. שמעתי את אחד חבר של כפר עזה,
שהוא שרד את השבת השחורה, אבל איבד 5 מבני משפחתו, ואיך הוא דיבר, אז איך הוא מתכנן את החיים הלאה, והוא עכשיו, הוא אומר שהוא רוצה להתמקד בחיים, ועכשיו הוא נוסע לארצות הברית לאסוף כסף כדי לעזור למשפחות של החטופים ולחיילים. אוקיי, וזה לגמרי מעורר השראה. ודרך אגב, אנחנו תכף נראה על איזה מנגנונים זה יושב. זה בדיוק עונה למנגנונים של פסיכולוגיה חיובית. לגמרי, זה מעורר השראה לגמרי. כן. אז שאלה כזאת, אם אתם מתחילים איתה עם ילדים, עם בני נוער, עם מי שאתם עובדים איתו, הוא בעצם כבר גורם לנו לעשות מה שהפסיכולוגיה החיובית רוצה שנעשה, וזה לשים את הזרקור גם על המשהו החיובי, גם בתקופה לא קלה בכלל. ואנחנו נחזור לזה תכף ונמשיך את זה. אז אני מזכירה לכם, הפסיכולוגיה החיובית חוקרת את הרווחה הנפשית, את הסגסוג, את החוזק שלנו, את האינטרצות, ה-40% שבהם יש לנו יכולת להשפיע על הרווחה הנפשית שלנו. היא לא מתעסקת במה אנחנו לא יכולים, במה אמא שלנו אמרה לנו, והיה בעבר, וסבתא וזה, זה בסיס, הוא חשוב. דרך אגב, שאף אחד לא יבין, זה חשוב להבין את עצמנו, להבין את מאיפה שבאנו, את מה השפיע עלינו, זה סופר חשוב. אבל היא אומרת, בואו נתמקד עכשיו במה אנחנו יכולים לעשות, כדי לקחת את עצמנו קדימה, כדי להעביר את עצמנו למקום יותר גבוה, שכשיהיה לנו נפילות אנחנו נוכל לעלות מהם חזרה למקום יותר טוב. בואו נחזק את עצמנו מראש כדי שיהיו לנו משאבים להמשך שלנו, או מה שקוראים נכסים רגשיים. בואו נבנה לנו נכסים רגשיים שישארו לנו, וזה אותו דבר לילדים שלנו. אם נבנה להם נכסים רגשיים, דרך אגב, אחד הדברים שהאשימו את הקורונה זה שגילינו שם שלא בנינו לילדים נכסים רגשיים וחוזקות רגשיות מראש. ואז שהייתה הקורונה, היה להם קושי מאוד מאוד גדול, והתחלנו לבנות להם את המשאבים הרגשיים ואת החוסן. אז בואו נעשה את זה לאורך כל הדרך, ורגע של תקווה. אתם יודעים מה מדד הרווחה הנפשית או העושר בישראל, בדרך כלל, לא בתקופה הזאת, לא מהשביעי לאוקטובר, אבל בדרך כלל, איך אנחנו עומדים ביחס לעולם? מישהו יודע? מי שכן, תפתחו. רק שנייה, אני פותח להם מיקרופונים. אפשר לפתוח מיקרופונים? מעל הממוצע. גבוה, מעל הממוצע. אוקיי, יש לכם הסבר למה? קודם כל, אתם צודקים לגמרי. אנחנו בשנה האחרונה עלינו מהמקום התשיעי למקום הרביעי, וזה היה גם בתקופת הקורונה, מה שאומר יש לנו איזושהי תקווה שאנחנו נצליח לחזור למשאבים שלנו. אבל אם אתם זוכרים, מי שהיה במפגש הקודם שאמרנו שזה רווחה נפשית קשורה ליכולת שלנו לייצר רגשות חיוביים, לחוזקות שלנו, למקורות התמיכה שלנו, למשמעות שלנו בחיים, למה אנחנו כל כך מבסוטים? תכלס, מה יש לנו להיות כאלה מבסוטים בינינו? יכולים לחשוב לאור מה שאתם כבר יודעים על פסיכולוגיה חיובית, למה אנחנו במקום יחסית גבוה? תקווה. תקווה. אוקיי, למה לנו יש יותר תקווה מלאחרים? מה הקטע? יש לנו משמעות לחיים. נכון. אוקיי, קודם כל יש לנו משמעות, זה נכון. בהרבה מאוד ממדינות אירופה כבר אין איזה סוגיות בעלות משמעות, או לפחות לא היו עד לא מזמן. בישראל יש כל הזמן סוגיות של משמעות, של איפה אנחנו ומה המשמעות שלנו, ולמה אנחנו פה בארץ, ומה אנחנו עושים, ולמה קשה לנו וכן הלאה. יש עוד גורם אחד, שהוא מאוד מאוד משמעותי. רוצים לנחש מה הוא? אמונה. גורם האמונה, או ביחד, אוקיי, שאנחנו באחד קוראים לזה הנשק הסודי. נכון, מערכות היחסים שלנו לגמרי. מה שרצית אחת להגיד משהו גם? ידוע שבקרב דתיים וחרדים יש, כן, אחוז גבוה של קודם כל אמונה. יש באמת
אמונה ששומרת עלינו, אבל כקולקטיב ישראלי, בין גם חילוניים, גם דתיים, מערכות היחסים שלנו, החיבור שלנו והשייכות שלנו, שהיא באמת לא נמצאת, אם תסתכלו על מקומות אחרים, אנחנו הרבה יותר, לא רק בעת צרה, בכל מקום אנחנו מוקפים באנשים, אנחנו מדברים עם אנשים, אנחנו פתוחים, אנחנו בלתי אמצעיים, אנחנו מאוד משפחתיים, אנחנו, כמאמר הבדיחה, איפה שאתה הולך ברחוב תקבל עצות, אם אתה מבקש אותם או לא מבקש אותם, ואנחנו תמיד אומרים שאנחנו עושים כנסים בחוץ לארץ, אנחנו אומרים בישראל, אין מקום שאתה תהיה רחוק מדי מהמשפחה שלך, שאי אפשר יהיה לרדוף אחריך עם קופסאות פלסטיק של אוכל. אני מאשרת. נכון, עכשיו תחשבו, בארצות הברית ילד הולך ללמוד בקולג' באוניברסיטה, הוא בא פעמיים בשנה בקריסמס ובאיסטר לבקר את המשפחה. פה באים כל שבוע, נותנים אוכל לילדים, עושים אפילו, היה בדיחה שעושים מבצע כזה, אמא הכריזה על מבצע החזרת קופסאות פלסטיק, נוכרית, זוכרו את הדבר הזה? אז אנחנו מחוברים, וזה נותן לנו, וזה רגע של תקווה, כי גם היום אנחנו רואים את החיבור ואת ההתנדבות. שייכות. שייכות, בדיוק, בדיוק, לגמרי. את הנתינה. נכון, לגמרי. וזה כל אלה כלים של פסיכולוגיה חיובית. אז אנחנו מדברים, אנחנו בסך הכל מאוד חסונים, אנחנו מאוד גמישים, ואם תרצו באנלוגיה, אנחנו הרבה יותר ערבה בוכייה שמתכופפת, אבל חוזרת, ואלה הגמישים שמצליחים להתגבר במצבי חוסן, מאשר העצי אלון החזקים האלה שכשהם נשברים, כבר אי אפשר לחזור. ואנחנו בסך הכל מאוד מאוד גמישים, טיק טק, מסתדרים, חוזרים, בדיוק קראתי שאפילו הכלכלה חזרה יחסית, ויש יותר קניות וכן הלאה, אז אנחנו בסך הכל גמישים וחסונים. בגלל שאתם ככה אנשי חינוך ותיאוריה וזה, אז יש עוד מודל שאנחנו נתייחס אליו, שנקרא מודל פרמה לפסיכולוגיה חיובית, שאומר יש חמישה מרכיבים, ואנחנו נראה עכשיו את התרגילים שלנו. רגשות חיוביים, כמו שאמרנו, מעורבות, אנחנו מרגישים מאוד מעורבות, מאוד משמעות במה שאנחנו עושים, מערכות יחסים, יש לנו תחושת משמעות גבוהה, ואנחנו מרגישים שאנחנו משיגים דברים חשוב לנו, ואנחנו מרגישים שאנחנו כל הזמן בתחושה של התקדמות, של עשייה ושל הישג. אז איך עושים את זה? על קצה המזלג, ואנחנו נעשה ככה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעשה תרגילים קצרים, והתרגילים קצרים האלה הם בעצם נקראים צבירת נכסים. אנחנו צוברים לנו נכסים רגשיים. כל תרגיל הוא כמו מין חלון כזה. הוא יהיה חלון לאיזושהי תיאוריה, אנחנו נעשה אותה, נסביר אותה, ונשתדל באמת ב-50 דקות, 45 דקות, להספיק כמה שיותר חלונות. בואו נראה מה אנחנו עושים. אז הדבר הראשון, תרשמו לעצמכם, תחשבו לעצמכם, ואז אני אגיד לכם את הטיפ, דבר אחד יפה שראיתם היום. אוקיי? שימו לב, דבר אחד יפה. זה יכול להיות רגע אנושי, זה יכול להיות בטבע, זה יכול להיות כל דבר, אבל משהו יפה. אוקיי? שוב, אותו דבר, כל מה שאנחנו מדברים פה, אנחנו הולכים לעשות עם ילדים. ואם אתם פוגשים ילד שאתם עובדים איתו, ואתם שואלים אותו כל יום שאלה חיובית אחרת, אתם בונים לו את הכיוון, את הראש, שהוא יוכל ללמוד גם יותר טוב. תפתחו מיקרופונים שנייה, ובמילה, דבר אחד יפה שראיתם, זרקו. פרחים יפים בקד. פרחים יפים, נהדר. עוד. רבי, לך, לך, אני לא תקבל אתכם. אני תמונה יפה בפייסבוק. תמונה, אוקיי. שמציגה את המצב בצורה אופטימית. ילדים משחקים בצורה. ראיתי אלים, אלים בקרעים. אלים בכל מיני צבעים, ילדים משחקים. קביעת המזוזה בערוץ 14 זה... הסלית היום. נהדר. אז תסתכלו על הדברים שכתבתם, תשמרו אותם לעצמכם, והטיפ שלנו הוא לשים לב. הטיפ הראשון לפסיכולוגיה חיובית ול-well-being הוא לשים לב.
הבעיה שלנו היא דרך אגב, שברוב המקרים אנחנו כל כך עסוקים, כל כך רצים, נמצאים כאן וחושבים על משהו אחר, מתחבר דרך אגב גם לצ'יקונג, אנחנו לא עוצרים ולא שמים לב מספיק לדברים יפים. ומה שאנחנו מסתכלים או מה שאנחנו רוצים לעשות, זה מה שנקרא פוקוסינג או נוכחות ברגע. לעצור ולהסתכל, להתבונן ולראות דברים. עשו מחקר מאוד מאוד גדול עם כנר, הכנר ג'ושוע בל, שהוא הכנר שנחשב להכי טוב בעולם היום, דרך אגב, ביני וביניכם גם הכי חתיך שקיים היום, יש לו כינור סטרדיווריוס של מיליון דולר, שמו אותו בתחנה בסנטרל סטיישן בניו יורק לנגן בכינור. אותם אנשים שהיו מוכנים לשלם מאות דולרים לבוא לקונצרט שלו, עברו הלוך ושוב בתחנה, סרט נהדר, אם תרצו, תכתבו את ג'ושוע בל, אף אחד לא עצר להקשיב לו, אף אחד. והם הולכים וחוזרים, הולכים וחוזרים, ואף אחד לא עצר. לא שמו לב, וכששאלו אותם, הם בכלל לא שמו לב שמישהו ניגן שם. אנחנו לא עוצרים להנות מדברים יפים וקטנים שקיימים. תחשבו כשאתם נוסעים בדרך לאנשהו, לקניות, לבית ספר, לאנשהו, בדרך כלל אנחנו נוסעים על אוטומט. שואלים אותנו מה היה, אין לנו מושג. אם אנחנו עוצרים ואנחנו אומרים, כל יום, כל נסיעה, אני הולכת למצוא דבר אחד יפה, שהיה בשבילו שווה לקום בבוקר, או להיכנס לאוטו, או להתעקע בפקקים, או לא משנה מה, אנחנו מעלים לעצמנו את הרווחה הנפשית, כבר במיידי. ודרך אגב זה אותו דבר עם ילדים. שאלו ילד משהו אחד, אין להם מושג. אבל כשאתה מתחיל לשאול אותם, המוח שלנו מתחיל להתכוונן לשם. ואם עושים את התרגיל הזה יום אחרי יום אחרי יום, שבוע, שבועיים, שלושה, המוח שלנו יתחיל לחפש את זה בעצמו. תאמינו לי מניסיון, אני נוסעת לעבודה, שעה ו-40 כל כיוון כל יום. וכשלימדתי את עצמי לעשות את הדבר הזה, גיליתי שבאמת אני מגיעה לעבודה עם אנרגיות, כי ראיתי את הזריחה ואת השקיעה ואת החילופי העונות ואת הכותנה וכל מיני דברים שלא היה לי מושג קודם שידעתי אותם. הנה ג'ושוע בל, צדקתי, נראה טוב, הנה, כבר שווה, כבר ראינו משהו טוב היום. אחד הדברים שאנחנו עשינו בבתי ספר למשל, זה בנינו בכיתות, ואפשר לעשות את זה גם אישי לילדים, משהו שקראנו לו כיסי שמחה. ואמרנו לילדים שהם יכולים להביא כל יום, כל שבוע, משהו קטן וסמלי לשים בפנים. משהו שהם ראו, תמונה שהם מצאו, מי שאמר פה תמונה בפייסבוק, ברכה שמישהו כתב להם, או כל דבר שמשמח אותם, כדי להעלות להם את האנרגיה. ואפשר לעשות את זה גם עם ילד בודד, להחזיק איזה משהו כזה, וכל שבוע לשים איזה משהו קטן ויפה שמשמח אותו. אנחנו מלמדים כאן לילדים להעביר את האחריות לעצמם, ולמלא לעצמם את השקית או את הכיסים בדברים משמחים. אוקיי, שאלה שנייה בשבילכם לכתוב על הדף. מכל הרגשות האלה, מהם הרגשות, שלושת הרגשות שאתם חווים הכי הרבה? כשאתם חווים רגשות נעימים או חיוביים, מהם השלושה שאתם חווים הכי הרבה? תרשמו לעצמכם. ותרשמו לעצמכם גם אחד שאתם חווים הכי פחות. מכל ה... יש פה, תראו, שמחה כתוב באדום, כי זה מה שנקרא רגש על. חוץ ממנו יש עוד 9 רגשות. מתוכם, מי הם השלושה שאתם חווים הכי הרבה? ואיזה אחד הייתם רוצים לחוות יותר? אתם חווים פחות מדי ממנו. יש לכולם? אוקיי. אז בזמן שאתם חושבים, אם יש מישהו שעוד חושב, אני אגיד לכם ככה. חוקרת בשם ברברה פרדריקסון זיהתה שהרווחה הנפשית שלנו מורכבת ממיקס של 9 רגשות חיוביים, ואלה הרגשות האלה שאנחנו רואים כאן. והיא אמרה, אם אנחנו נשענים רק על 1 או 2 תמיד, אבל האחרים חסרים לנו, לא נוכל לחוות רווחה נפשית לאורך זמן. למשל, אם אני מאוד שלווה ומכירה תודה, אבל שום דבר לא מעניין אותי, לא מעורר בי השראה, לא גורם להתפעלות או דברים כאלה, יהיה לי קשה מאוד להחזיק רווחה נפשית לאורך זמן. אז בואו תשאלו את עצמכם רגע,
איזה רגש אתם הייתם רוצים לחוות יותר. עכשיו, מי רוצה לנחש שניים, שלושה רגשות שמבוגרים, כאילו לא ילדים, חווים הכי פחות? אנשים מבוגרים, לא ילדים, חווים הכי פחות. מה דעתכם? מה אנחנו חווים הכי פחות? שעשוע? שעשוע זה אחד מהם, נכון, לגמרי. אנחנו כבר לא מרשים לעצמנו. דרך אגב, אם אלה הם כן, אנחנו עובדים עם ילדים. עבודה עם ילדים שומר. כן, לאה. התפעלות. נכון, התפעלות. דרך אגב, באנגלית התרגום היותר נכון זה התפעמות, שזה עוד יותר חזק מהתפעלות. ונכון, אנחנו לא חווים את זה מספיק, כי כאילו וואלה, ראינו כבר הכל, שום דבר לא מרגש אותנו, כאלה. אז אלה הם שני דברים שאנחנו חווים פחות, ועוד אחד, נחשו? גאווה. גאווה? גאווה. לפעמים יש כאלה שחווים יותר מדי. עניין. עניין. יש מבוגרים שחווים עניין יותר, שלווה. שלווה. אנחנו לא חווים מספיק שלווה. אנחנו עסוקים, אנחנו טרודים, אנחנו רצים, אנחנו חווים פחות שלווה. אלה הם שלושת הרגשות שמחקרים מראים שמבוגרים חווים פחות, ילדים אולי חווים יותר, אבל גם כשאתם עובדים עם ילדים, תבדקו איתם. יש ילדים שכלום לא מעניין אותם, ואנחנו צריכים לעורר אצלהם את העניין. יש ילדים שלא שלווים, כל הזמן סוערים. יש ילדים ש... לא יודעים להכיר תודה, על זה נדבר תכף, נלמד אותם להכיר תודה. אז הטיפ שלנו זה שימו לב כל הזמן לאזן בין הרגשות החיוביים, לא להישען רק על אחד או שניים, ולהוביל ולחשוב איך אני מוסיפה את זה שאני חווה פחות, ולעשות את זה יותר. דרך אגב, בשביל לעשות את זה היום בתקופה לא קלה, בתקופה שכאילו, אתם יודעים, לפעמים אני חושבת, וואלה, לדבר על הרגשות חיוביים היום, לא נעים לי כזה. אנחנו מדברים בספרות על מה שנקרא הלוואה מהעתיד. אם קשה לנו להעלות רגשות חיוביים עכשיו, אז אנחנו יכולים להלוות רגשות חיוביים מהעתיד שלנו. והדרך לעשות את זה, זה לתכנן לנו משהו להמשך. משהו שמרגש אותנו, מעניין אותנו, יוצר לנו מוטיבציה. הספרות אומרת, לכו תתכננו לכם חופשה לעוד שנה, לכו תתכננו משהו שאתם רוצים ללמוד או לקרוא, כשיהיה לנו זמן וכשיהיה לנו שקט נפשי. הרבה אנשים אומרים, אני לא יכול לקרוא ספרים, אני לא יכול לשמוע פודקאסטים, תכננו לכם את הדבר שאתם תראו כשיהיה לכם זמן. קחו משהו כמו, וואלה, יהיה חופשה משפחתית בעוד 8 חודשים אני רוצה, תתכננו אותה כמה שיותר בפירוט, זה הדרך שאני לא מצליחה לייצר רגשות חיוביים בהווה, להלוות רגשות חיוביים מהעתיד, כי ברור לנו שאף מצב הוא לא מצב קבוע, ולקחת אותו קדימה. אי אפשר לעבוד מהעבר? גם, זה נכון, לקחת זיכרונות ולייצר אותם בהחלט אפשר גם, אנחנו תכף נדבר על זה בהמשך במה שנקרא כלכלת חוויות, אבל מה שעוד יותר מעורר היום רגשות חיוביים, זה לתכנן משהו לעתיד. מחקרית זה עוזר לנו יותר להגיד, יש לי למה לחכות. לא רק פעם היה טוב, היה נורא כיף, ואיזה בסה היום כבר אי אפשר, לא יודעת מה, לצאת לחופשה, כי אתה לא יודע איפה ייפול הטיל הבא. אז דווקא התכנון לעתיד ממלא אותנו באנרגיות עוד יותר אפילו. במקביל, לקבל את כל הרגשות, ולהגיד, אני סבבה עם הכל, זה בסדר לתת לעצמי הרשאה להרגיש את כל הרגשות. מי שעובד פה עם ילדים ככה, בעצם לא יותר צעירים כולם, חפשו את הדבר הזה שנקרא mood meter, או מטר רגשות. אם תרצו, אני אשלח לכם אותו בווריאציה שאפשר לעבוד איתו עם ילדים. הוא בעצם, אחד, מלמד את הילדים מילות רגש, שזה סופר חשוב. ככל שאני יודעת יותר מילים של רגשות, אני יותר יכולה לנהל אותם, ואני יותר יכולה להחליף אותם. והוא מלמד ילדים גם להזיז רגשות מהרגשות הפחות נעימים לרגשות היותר נעימים. מהרגשות האדומים והכחולים, האדומים זה הרגשות הסוערים, אני כועס, אני מאוכזב וכן הלאה. הרגשות הכחולים, אלה הם הרגשות
מדוכדכים יותר, הלא נעימים ובלי אנרגיה, בא לי להיכנס לשמיכה, לשים את הראש, לא לצאת וכאלה, ולהחליף אותם ברגשות צהובים, שזה בעלי אנרגיה חיובית, או ירוקים שהם רגועים יותר. בשביל שילד ידע להעביר אותם, הוא קודם כל צריך לדעת לזהות מה הוא מרגיש, שיהיו לו כמה שיותר מילים של רגשות כדי לשיים אותם במדויק, כי להיות מאוכזב זה לא אותו דבר כמו להיות מתוסכל, זה לא כמו להיות מפחד וזה לא להיות חרד וכל מיני דברים כאלה. ודרך אגב זה יותר יושב בתחום של הלמידה הרגשית חברתית מאשר של הפסיכולוגיה החיובית, או זה הבסיס לדיברנו פסיכולוגיה חיובית 2.0, אבל זה אחד הדברים הכי חשובים שאתם יכולים לעשות לעצמכם ולילדים. והדבר השני הוא, זה ללמד ילדים מה שנקרא סקרנות מודעת. לשאול את הילדים על הרגשות, וגם את עצמנו, למה אני מרגישה ככה, מה זה אומר, איזה מידע זה נותן לי, אבל אז ללמד את הילדים כמו ענן, לשחרר את הרגשות, לתת להם לעבור הלאה. זה תרגיל שהוא מתחום המיינדפולנס מצד אחד, מתחום הרגשות מצד שני, להתבונן בהם בסקרנות, ולא להישאב לתוכם. יצאתי מישיבה היום, די התבאסתי, הייתה איזה מישהי שממש ממש הבריקה, אני לא, אני מסתכלת לזה, מה זה אומר לי, ואז אחרי שאני הבנתי מה המידע של זה, ומה אני רוצה לעשות עם זה, אני מנטלית משחררת את זה, וללמד ילדים לשחרר רגש, לא להתעקע בו, לא להיות כל היום מוצבן, כי אמא נתנה לי סנדוויץ' עם נקניק ולא עם שוקולד, אלא לשחרר ולתת להם לעבור, הוא אחד הדברים שעוזר לכולנו ל-well-being יותר חיובי היום. 3. תכתבו לעצמכם, אנחנו נתרגל הכרת תודה במה שנקרא גרסתו המבוגרת, תכתבו לכם דבר אחד טוב שקרה לכם היום, דבר אחד שאתם מודים עליו וקיים בחיים שלכם, שהוא לכאורה טריוויאלי, אבל הוא קיים בחיים שלנו ואנחנו מודים אליו, ו3, איזשהו אתגר שהתגברתי עליו, או שאני, כשאני אתגבר עליו אני אצמח. אז אנחנו עושים הכרת תודה, אבל לא הכרת תודה הרגילה והפשוטה של 3 דברים שאני מודה עליהם, אלא בגרסה היותר מדויקת שלו. תנסו לכתוב לעצמכם דבר אחד טוב שקרה לכם היום, דבר אחד טוב שיש לכם בחיים, ואתם רוצים להודות עליו, ואיזשהו אתגר שאני מודה על זה שהתגברתי עליו, או על זה שהוא קיים בחיים שלי ואני אלמד ממנו. מישהו רוצה לפתוח מיקרופון ולתת את אחד מהשלושה? תשובה לאחד מהשלושה. רגע, אני מסתכלת לראות אם אני לא... כן, רגע, אני מסתכלת לראות... כן, אתם... כן, תפתחו מיקרופון כי אני קשה לי לעבור פה בין המסכים. רגע, מי פתח פה? ליליאן. כן. ליליאן, מודה אני של כל בוקר, אני קמה על הרגליים. נהדר, יופי. לאה רצתה להודות על משהו? אני כל בוקר מאז הקורונה מצאתי את עצמי אומרת את ברכות השחר. וברכות השחר עוזר לי לפתוח את היום. נהדר. אני תכף אגיד על זה משהו, על הכרת תודה בבוקר לעומת הערב. יופי, עוד מישהו פה? אני עוברת בין המסכים, מי שרוצה פשוט, תפרצו לשידור מה שנקרא. אני אכלתי היום ארוחת צהריים עם חברים, היה לי מאוד נחמד. נהדר, יופי. יש פה גם חברים, גם אוכל טוב. בוקר אני פותחת את הבוקר בשיעור של 929 פרק בתנך. נהדר, יופי. אז שימו לב רגע ואני אגיד כמה דברים על הכרת תודה. אחד, הכרת תודה היא הכלי המחקרי הכי חזק לרווחה נפשית. אין כלי שמנצח אותו, אוקיי? איך אנחנו עושים הכרת תודה? אנחנו יכולים להחליט שאנחנו סוגרים כל יום בשלושה דברים טובים שקרו לי היום, או דברים שאני מודה עליהם או מעריך אותם. שיש לנו בית. יש לנו? בית.
נכון. לעומת שאנחנו רואים. נכון, לגמרי. אנחנו יכולים לעשות את זה בבוקר, ואם אנחנו עושים את זה בבוקר, אז זה נותן לנו ככה אנרגיות לכל היום. אם אתם עושים את זה בבוקר, תוסיפו לכם עוד נדבך, ובנדבך הבא תוסיפו גם מטרה אחת שאני רוצה היום, משהו אחד שאני שמה לי היום, כי זה נותן לנו לא רק את ההכרת תודה על מה שיש לנו ומה שהיה, והנה אהרון דיברת על דברים של להלוות מהעבר, אז זה חלק מזה, וגם תשימו לעצמכם איזושהי מטרה להיום. יש מחקרים שאפילו אומרים, תעשו את זה עוד לפני שאתם שמים את הרגליים מחוץ למיטה, כדי שכשאתם יוצאים מהמיטה, כבר אתם תהיו באנרגיות. דרך נוספת, עכשיו, אם אתם אנשים שמרגישים נוח עם כתיבה, במחברת, בפנקס, בפלאפון או משהו כזה, תכתבו את זה כל יום. כי כשאתם כותבים כל יום, אז ביום הבא אתם רואים את כל הקודמים. ואז כבר יש לנו איזה מין בנק כזה שאומר, זה לא רק היום, אלא וואלה, אתמול היה לי את זה, ושלשום היה לי את זה, ולפני זה היה לי את זה, ותראו כמה הרבה דברים, יש לי להודות עליהם. אנשים שזה כבד עליהם כל יום, יש גם מחקרים שאומרים שגם פעם בשבוע אפשר לעשות את זה וזה בסדר. ואם יש לכם חבר או חברה שאתם יכולים לעשות את זה איתם, לכתוב את זה בוואטסאפ אחד לשני, זה מה שנקרא מאזין מחויב. זה אומר יש לי מישהי ואז אני מחויבת למה, לא יכולה לזייף ולהגיד היום לא בא לי, היום לא היה לי שום דבר, אין לי כוח, מה זה שטויות האלה שאני ואמרה, אז לא זוכרת בכלל וזה לא נראה לי, אוקיי? אז אם יש לכם מישהו, אתם קצת מחויבים לזה. אותו דבר עושים עם ילדים, בנק של הכרת תודה, אתם פוגשים ילד, יאללה, שלושה דברים או דבר אחד הטוב שקרה או שיש לך. מכתב תודה, אם אתם מחליטים על מישהו שהייתם רוצים להודות לו, ואתם כותבים מכתב תודה, מחקרים מראים שגם אם אתם כותבים את המכתב ולא נותנים לו, אתם כבר מרגישים יותר טוב עם עצמכם. אם אתם גם נותנים לאותו אדם את המכתב, אתם מרגישים כפול תודה, כי הוא, אתם גם רמתם גם לו עולה שמחה ואושר. אז תחשבו על מישהו שמזמן לא הודיתם לו, ושאתם אומרים, וואי, בא לי לכתוב לו פתק תודה, וואטסאפ תודה, מייל תודה, מכתב, לא יודעת מה, כבר תרגישו טוב. כי הכרת התודה מכירה בעובדה שיש אנשים בחיי שתורמים לחיי. שיש לי אנשים סביבי, תורם לתחושת המחוברות שלי. אם אני גם נותנת את זה, אני מחברת אנשים אחרים באותו דבר. אני שמה את זה פה, ונראה מי מספיק לקרוא מהר, כי באמת... יש לנו עוד הרבה, אבל זה משהו שמצאתי ומאוד אהבתי אותו, כי הוא הצליח למצוא הכרת תודה גם בדברים שאף אחד מאיתנו לא היה חושב עליהם. אז אני אסיר תודה לביתי שמתלוננת על שטיפת כלים, כי זה אומר שהיא בבית ולא מסתובבת בחובות ואני צריך לחפש אותה. למיסים, כי אז יש לי עבודה. לבגדים שהם אדוקים, כי סימן שיש לי מה לאכול. לתלונות על הממשלה, מאוד פופולרי בימים אלה, או על מרעלה או על אלה. כי יש לי חופש ביטוי, לזה שמצאתי חנייה רחוקה, כי זה אומר שאני יכול ללכת, אין לי חניית נכה או משהו כזה, לצלצול שמאיר אותי, במקרה שלי בחמש בבוקר, כי זה אומר שיש לי לאן ללכת, וכל הדברים האלה, אני אשלח לכם אם תרצו, אבל סופר מעורר השראה, כי באמת זה דברים שלא היינו חושבים עליהם אחרת. ומחקרים מראים שהכרת תודה משפרת, כמעט כל פרמטר שאנחנו רוצים, כולל עושרת לנו אנשים יותר טובים ויותר נעימים, ויוצרת לנו מוטיבציה לרצות לעשות יותר דבורים בהמשך הדרך. אז אם אתם רוצים לדעת, אם אתם מכירי תודה, תשאלי את עצמכם, האם אתם יכולים לענות בכן על ארבע שאלות האלה. שאם היה עליי לערוך רשימה של כל הדברים שאני רוצה להודות, הייתה לי רשימה ארוכה, תגידו לעצמכם כן או לא. דרך אגב, זה באמת סולם מחקרי לאושר, כשאני מסתכלת על העולם אני אומרת וואלה, למרות המצב יש לי הרבה סיבות להודות, יש לי הרבה אנשים שאני מודה להם, יש לי בחיים שלי הרבה אנשים שתורמים לי בכל מיני דרכים, דרך אגב זה לא חייב להיות אפילו אנשים שאני מכירה, אני יכולה להודות למישהו שאני שומעת את ההרצאה שלו, או רואה משהו מעורר השראה שלו, ושימו לב, הכרת תודה מתגברת עם הגיל,
יש לנו גם כמה יתרונות בחיים, ככל שאני מתבגרת יותר, קל לי יותר להעריך את הדברים שתרמו לי והיו חלק ממני, שלפעמים כשאני הייתי צעירה, והילדים שלי לא ישנו בלילה, ורצתי והייתי עייפה, לא יכולתי לראות אותם, והיום אני רואה אותם. אוקיי, הדבר הבא שלנו, מה אתם עושים כדי לדאוג לעצמכם? תכתבו עכשיו, זה התרגיל הבא שלנו, מה אתם עושים כדי לדאוג לעצמכם, לא לאף אחד אחר, לא להודות לאף אחד אחר, מה אתם עושים בשביל עצמכם? תרשמו לכם כמה דברים שאתם עושים בשביל עצמכם. מי שאין לו לפחות שלושה דברים כאלה, אנחנו מוציאים אותו פה מהזום. אז תחפשו טוב. אוקיי? יש? זה? יכולה להגיד בעברית את זה? את מה? רגע, זה אלינו? זה לא אלינו? אוקיי? אני אגיד, מה שיש שם תכף, אז יש לנו את זה בעברית, אני רק לא רציתי לקלקל לכם עד שאתם לא כותבים את התשובות שלכם. בסדר? הקשמתם את התשובות, עכשיו תבדקו אותם איתי. בואו נראה. אני דואגת לעצמי, אני שוטפת את הכלים, אני עושה את כל המעשים שאני לא יטריד מישהו אחר. ליליאן, זה לא כזה נחשב. את דואגת לאחרים פה. אנחנו מדברים על לדאוג לעצמך. בואו נראה שנייה. לא, אבל אם אני רוצה את זה, אז... אז עכשיו תסתכלו רגע על הרשימה שלכם, שנייה, לאה שנייה, ותגידו לעצמכם ככה. אחד, ואני תכף אראה לכם ככה, האם אתם עושים דברים גופניים בשביל עצמכם? האם אתם עושים ספורט? האם אתם ישנים מספיק בלילה? כל הדברים. כן. כן. האם אתם יוצאים למשל לטבע? אוקיי. אז יש לכם מה שנקרא, יש לכם כבר נקודה. בסדר? אוקיי. הלאה. האם אתם נותנים לעצמכם או אתם עושים לעצמכם? תסתכלו על הרשימה שלכם, בכוונה לא תרגמתי אותה קודם כדי שלא לקלקל לכם את האותנטיות. האם אתם עושים משהו שמפרה לכם את היצירתיות? אוקיי, כותבים, מציירים, מסורגים, לא יודעת מה, כל דבר שהוא. מבשלים. יש? כן, כן. מצוין, כל דבר כזה. האם יש לכם... פילאטיס. פילאטיס גם, אז זה בפיזי לגמרי, וזה גם ברוחני. מה שהמחקר אומר הוא, שאיך אנחנו אומרים במחקר, לנוח זה לא רק שנץ. יש שבעה סוגים של מנוחה שאנחנו צריכים לתת לעצמנו. מנוחה גופנית שקשורה ליציאה לטבע, לספורט, לשינה, לאכילה בריאה וכל הדברים האלה. מנוחה חברתית שאומרת להיות עם אנשים שטוב לנו איתם, ולא עם אנשים שמושכים לנו את האנרגיה, דיברנו על זה קצת פעם שעברה, אבל גם להיות גם עם עצמנו טיפה לבד, כי גם אם אנחנו כל הזמן מוקפים באנשים, הרבה פעמים זה יוצר איזשהו רעש, אז האם אנחנו מאזנים בין להיות עם עצמנו ולהיות עם אנשים אחרים? האם אנחנו נותנים לעצמנו מנוחה חושית? זאת אומרת, רגעים של שקט, רגעים שלא, הטלוויזיה עובדת והמוזיקה עובדת והחדשות עובדים, לתת איזשהו מקום למשהו יותר רגוע לעצמנו? האם אנחנו עוסקים במה שנקרא spiritual, מנוחה ספיריטואלית ומנוחה רוחנית, שזה מי שאמר, אני שומע פרק בתנך, אני קורא משפט מעורר השראה, אני לומד משהו חדש, האם אני דואג לרגשות טובים, חיוביים, ובגדול דואג לעצמי מכל הסוגים. אז תדאגו לעצמכם, ואם היה לכם ברשימה יותר מסוג אחד ופחות מסוג שני, אם אנחנו לא עושים פעילות פיזית, אלא אנחנו עושים פעילות מנטלית וכן הלאה, אם אנחנו עושים דברים מלא מלא עם אנשים, אם אנחנו עושים בשביל אנשים אחרים, אבל אנחנו לא עושים בשביל עצמנו, ואנחנו צריכים לדאוג לעצמנו כדי שיהיה לנו כוח
לדאוג לאנשים אחרים. אני רוצה לדבר על קצת על יציאה לטבע וספורט. יש איזשהו מונח שנקרא forest shower, מי ששמע את זה, מקלחת יער. מקלחת יער זה מונח שבא בא מיפן, והוא מדבר על להיות בטבע באיזשהו מקום שאתם מוקפים בטבע, גם אם זה סתם חושה או בגינה או בין חמישה עצים כזה, שלא רואים את המכוניות זזות ואת כל הדברים, ואתם מוקפים לכמה דקות בירוק ובטבע, וזה מה שנקרא מקלחת יער, וזה מנקה אותנו ומכניס לנו אנרגיות. 20 דקות של ספורט בלבד עוזרות לנו ל-12 שעות, ב-well-being, ברווחה הנפשית. אני לא אחראית על קרדיו-וסקולרי, על הדיאטות שלנו, זה אני לא פה מדברת, אני מדברת על רווחה נפשית. 12 שעות זה מחזיק 20 דקות. מורידים לנו את הלחץ, ואנחנו, אתם יודעים, מחקרים אומרים שהיום, בתקופה הקשה של היום, אנחנו פחות עושים ספורט, הרבה פעמים אנחנו מפחדים לזוז, שמה יהיה איזושהי נפילה, יהיה יירוט, לא יודעת מה, אבל זה סופר חשוב. אז תמצאו מקום או דרך, או אפילו בבית, שבו אתם עושים איזה 20 דקות של ספורט, כדי להעלות עצמכם את האנרגיה ולהוריד את הלחץ. אם יהיה זמן, אני אראה לכם איזה הורמונים פועלים בזה יותר מאוחר. אוקיי, הטיפ הבא, ולטיפ הזה עוד אין לי תרגיל, אבל אני כן אגיד לכם אותו. תנסו לשאול את עצמכם אם אתם, יש לכם גישה אופטימית או לא, ואני אלמד אתכם איך לפתח גישה אופטימית. גישה אופטימית זה לא רק תראו את חצי הכוס המלאה, לא כזה נורא, הכל יהיה סבבה, מחר יהיה סבבה וכאלה. מחקרים מראים שיש לו שלושה מימדים מרכזיים. אחד זה להגיד כמה קשה שעכשיו זה זמני, זה לא יהיה לנצח. לא לנצח יהיה ככה. מתישהו זה חייב להיגמר. זה נכון לתקופה הנוכחית, זה נכון לכל דבר קשה שעובר עלינו. אנשים אופטימיים, זה לא אנשים חושבים שאין צרות, שאין בעיות, הכל קטן עלינו. דרך אגב, מחקרים מראים שאנשים שאומרים, קטן עליי, זה יהיה קלי קלוטו, נשברים מהר. אנשים שאומרים, וואי, מה זה קשה, אני לא נצליח לעולם, נשברים גם כן. אלה שאומרים, יהיה קשה, אבל אחד, זה זמני. שתיים, זה לא כולל את כל תחומי החיים שלנו. כי נכון, יש מלחמה וזה נורא והיום, אבל הנה יש לנו סולידריות ויש לנו שייכות ויש לנו תחושת משמעות ואנחנו רוצים להביא את זה לילדים שאנחנו עובדים איתם גם ולמשפחות שלנו. הם יותר אופטימיים. אז הקושי הוא זמני, הקושי הוא ספציפי, ואנחנו מאמינים במשאבים שלנו להתגבר עליו. ואם אנחנו עושים את שלושת אלה, אנחנו נחשבים אנשים אופטימיים. אנחנו לא צריכים להיות שמחים ולא חושבים שהכל קטן עלינו. ממש לגמרי לא. ואם תרצו, לקחתי את זה מאיזשהו פרויקט חינוכי שהיה, משקפת של להתמקד במה כן ולא במה לא. אוקיי, עכשיו יש לכם משימה קשה. בדקה וחצי אני שופרת על השעון, שימו לב, ויש פה מנצח אחד, אנחנו נכתוב בצ'אט את המספר שלכם ונראה מי המנצח הגדול. תעשו רשימה של כמה שיותר דברים שמשמחים אתכם. זה יכול להיות דברים שאתם כבר עושים, דברים שאתם רוצים לעשות, דברים שפעם עשיתם, דברים שתכננתם לעשות. יש לכם מעכשיו דקה וחצי, נראה מי המנצח הגדול פה. ואחרי דקה וחצי תכתבו לי בצ'אט את המספר שלכם. אני מקווה שאתם ממהרים, עוד מעט נגמרה הדקה. אוקיי,
עצרנו. יאללה, תכתבו בצ'אט כמה. רק, לא, רק מספר. כמה דברים טובים ששמחים אתכם יש לכם ברשימה. אוקיי. שבעה, שישה, תשעה. יופי. ארבעה, תשעה, שמונה. עכשיו תשאלו את עצמכם, אם לא הייתי עוצרת אתכם, יופי, תשע, נראה לי תשע זה המספר הכי גבוה כרגע. עשר, אוקיי, יש לנו פה עשר. We have a winner, מה שנקרא. עכשיו תשאלו את עצמכם עוד שאלה. אם לא הייתי עוצרת אתכם, אם היה לכם עוד מה להגיד. אם זה נגמר לכם בגלל מגבלות זמן, או זה נגמר לכם בגלל שנגמר לכם. אוקיי? לדעתי זה היה מה להגיד, אבל זה כבר אחרי חשיבה, וזה לא ספונטני כמו שזרבנו עם התשעה הראשונים. יופי. אילנה, במקרה הזה, זה לא משנה. להפך, התרגיל במלואו, אנחנו אומרים לאנשים, מבחינתי, תכניסי את זה למגירה, תוציא את זה בעוד שבוע, אל תעצרי עד שאת לא מגיעה ל-30 דברים. לפעמים דווקא הדברים שלקח לי זמן לחשוב, הם הדברים שהם לא באוטומט שלי, אבל הם יכולים לשמח אותי מאוד. אז זה נקודה נורא נורא חשובה מה שאמרת. וכן, זה בסדר גמור שזה לא אוטומטי, וזה בסדר גמור גם לחשוב על זה בעוד שבוע. עכשיו, מה הרעיון פה בדבר הזה או בתרגיל הזה? הרעיון הוא להכניס בכל שבוע משהו אחד חדש לרשימה. אוקיי? עכשיו, איך אני בוחרת את המשהו החדש הזה? אני בוחרת אותו לא לפי מה שהכי ישמח אותי, אלא לפי מה שהכי ריאלי להכניס היום, בחיים היום. אוקיי? יכול להיות שבנג'י בניו זילנד זה הדבר שהכי ישמח אותי, אבל לא כל כך ריאלי כרגע. אז אני אעשה משהו כמו קפה עם חברה, או לא יודעת מה, אבל דבר אחד קטן שמשמח אתכם, ותוסיפו אותו כל פעם. ואם הוא נכנס לכם כבר להרגל, תוסיפו עוד אחד, אוקיי? אני אספר לכם סיפור על מישהי שעבדתי איתה בעולם העסקי, והיא לא ידעה להיות שמחה. ואמרתי לה, תעשי רשימה של דברים שמסמכים אותם, לא היה לה אף מספר מהמספרים שלכם, אפילו לא אחד. ושלחתי אותה, כמו שאילנה אמרה, להכניס למגירה ולחשוב, ואחרי איזה שבוע היא פתאום קפצה, והיא אמרה לי, אייס קפה של ארומה. עכשיו היא צלצלה, לא הבנתי מה היא אומרת בדיוק, ואז היא אמרה לי, גיליתי שזה משמח אותי, זריקת סוכרים כזה לדם, והיא הכניסה פעמיים בשבוע לי, אלא לעצור פעם בדרך לעבודה, פעם בדרך חזרה מהעבודה, ולשתות קפה. הנה, עכשיו עוד דבר, לכו תסתכלו על הרשימה שכתבתם, ותשאלו את עצמכם כמה מהדברים שכתבתם אתם עושים או יכולים לעשות עם אנשים אחרים. אוקיי? כי אמרנו, אנשים אחרים מסמכים אותנו, מצד שני גם דברים שאנחנו עושים לבד, מנוחה חברתית, אז האם יש לכם חלק מהדברים לפחות שאתם יכולים לעשות עם אנשים אחרים? ואם לא, אם הכל זה דברים שאתם עושים לבד, תנסו לזהות דבר אחד לפחות שאתם יכולים לעשות עם אנשים אחרים. דרך אגב, גם לבוא לעבוד בידיד לחינוך, זה עבוד לעשות עם אנשים אחרים. אז תסתכלו, תבדקו שיש לכם לפחות אחד שאתם עושים גם עם אנשים אחרים. מחקרים מראים שאנשים מתחרטים על מה שהם לא עשו ולא על מה שהם עשו. אתם יודעים, יש כמה דברים שגם אנחנו יכולים להתחרט על זה שעשינו אותם, אבל החרטות הגדולות של אנשים הם על מה שהם לא עשו. יש ספר שמבוסס על מחקר שנקרא The Five Big Regrets, ששאלו אנשים מבוגרים לקראת סוף חייהם מהם החרטות הגדולות שלהם, וגילו שרוב החרטות
הם דברים שלא עשינו. חבל שלא השקעתי יותר במשפחה, חבל שלא נשארתי בקשר, חבל שלא היה לי אומץ לקחת סיכונים וכן הלאה וכן הלאה. אתם רואים שחמש לא רואים אותו פה? אתם רואים יש פה רק 1, 2, 3, 4? אוקיי? הלוואי והיה לי אומץ לחיות את החיים שאני רציתי, הלוואי ולא עבדתי כל כך קשה, הלוואי והיה לי אומץ לבטא את הרגשות שלי, הלוואי והייתי בקשר עם חברים שלי, בכוונה הכבאתי את חמש. כי חמש בעיניי הוא הכי חזק והכי משמעותי. חמש אומר ככה, הלוואי והייתי מרשה לעצמי להיות מאושרת. ובעיניי זה סופר חזק, ולכן הכבאתי אותו כדי שאני אוכל להגיד אותו בעצמי. אנחנו ככה מתקרבים לקראת ככה הסוף הדברים, אם אתם עושים משהו עם אנשים, אם אתם נותנים מתנות לחברים, אם אתם מכניסים משהו לעצמכם, אנחנו מדברים היום על כלכלת חוויות. תשקיעו בדברים שניתנו לכם חוויות, שתוכלו אחר כך להיזכר בהם. הנה, אמרתי שאני אחזור להלוות מהעבר. אז אנחנו מדברים היום על כלכלת חוויות, ואם שמתם לב, הרבה חברות היום, במקום לקנות למישהי אחת לשנייה מתנה, אומרים בואו נצא ביחד, בואו נלך לאיזה משהו ביחד, נלך לתערוכה, נלך לאיזה אירוע, נלך בחוף הים, מפני שאנחנו יודעים שזה הדבר שנשאר איתנו הכי הרבה. ואם אנחנו כבר משקיעים בחוויות, מה שנקרא דחיל רבק, שאתם כבר שמה תהנו מזה. כמה פעמים אנחנו יוצאים לאיזשהו מקום, ואנחנו חושבים על מה לא עשינו, מה לא הספקנו, אני יושבת עם חברות, ואז אני רק חושבת על זה שלא קיפלתי כביסה, ואחר כך שאני אחזור יש לי לעשות את זה, והמחקר אומר, תתענגו על מה שאתם עושים. קוראים לזה גם במחקר קודק מומנט, כי פעם, אם אתם זוכרים, פעם היה קודק, פעם לקודק היו פילמים, נכון? היינו מצלמים תמונה, שולחים אותה לפרג' ולפני צילום, אחרי 3 שבועות היינו מקבלים 36 תמונות, ב-32 רואים את האצבע ולא רואים אף בן אדם, וב-4 היה משהו משמח, אוקיי? וקודק הייתה לו פעם תערוכה כזאת, תחרות כזאת, שבתחרות הם אמרו, תצלמו את הקודק מומנט, רגע מאושר בחיים שלכם. והסתבר שכשאנשים צילמו את הקודק מומנט הזה, הם פתאום גילו שיש להם רגעים מאושרים שהם פסחו עליהם, שהם לא שמו לב. וואי, איזה יופי, אני יושב עם הילדים שלי, עם הנכדים שלי, ומשחקים מונופול. וואי, איזה רגע מאושר. ועד שאנשים לא צילמו אותם, הם לא גילו, הם לא ראו אותם. אז אנחנו רוצים לייצר לנו קודק מומנט בעצמנו, בלי לשלם כסף לאופני צילום, בלי לעלות לפייסבוק, בלי לעשות שואו לאחרים, אלא להתענג לעצמנו ולזהות את הנקודות המאושרות שלנו. נתינה, תשאלו את עצמכם, מה עשיתם בשבוע האחרון, תסתכלו על הרשימה, או תסתכלו על מה ששאלנו עד עכשיו, מה עשיתם עם אנשים אחרים, ומה עשיתם בשביל אנשים אחרים. ודיברנו במפגש שעבר, על המחקר הארוך ביותר בעולם, שאמר שמה שגורם לנו אושר בסופו של דבר, זה מערכות היחסים שלנו. ואני אגדיל ואומר, ודיברנו על מערכות יחסים משמעותיות, כשיש אנשים שאכפת להם ממני, ולי אכפת מהם, והם עושים בשבילי, ואני עושה בשבילם, זה גורם לי אושר. אבל מחקרים גם גילו, שגם סתם להיות בחברת אנשים, גם אם אתם לא מדברים איתם, למשל, אני יושב לבית קפה לבד עם קפה, אבל סביבי יש אנשים, גם זה ממלא אותי באנרגיות. מחקר הראה שאם אני נוסעת לאנשהו, ובארצות הברית זה נורא קל, כי הם מרחקים נורא גדולים, ואני לא רואה בני אדם בכלל, אני נוסעת בכביש כזה, אני אהיה פחות עם well-being, מאשר אם אני נוסעת ואני רואה מסביב אנשים, הולכים, קונים, בגן שעשועים, ופה ושם, זה גורם לי אושר. אני למשל, בהרבה מאוד מקרים, הולכת לעבוד בבית קפה. למה? כי זה גורם לי להרגיש פחות בודדה כשאני צריכה לעבוד הרבה ולבד ועם דברים של עצמי, והמחקר תומך בזה, שגם כאלה, גם אם אין לכם עכשיו קשר עם מישהו ואתם סתם יוצאים לשבת במקום שיש אנשים, גם זה ימלא אתכם באנרגיות חיוביות ושווה לעשות את זה גם. משמעות, תכתבו לעצמכם משפט אחד שאומר
וזה סופר קשה, וזה לא מתאים לחמש דקות אחרונות של הרצאה, אבל אני כן אגיד לכם את זה, ותנסו, מי שלא יעשה את זה אחר כך בבית, מה המשמעות של החיים שלכם? מהו הדבר או שני דברים הכי חשובים לכם בחיים, שאתם אומרים, וואלה, בשביל זה אני פה עלי אדמות. זה נותן לי הכי הרבה משמעות. כבד, נכון? בשביל סוף היום. אבל עדיין, נסו ללכת על זה, וגם אם אלו אין לכם תשובה עכשיו, אילנה, נשים את זה במגירה יחד עם הדברים טובים, אבל תחשבו על זה. כי בסופו של דבר, כמו שאמרנו, זוכרים, הדוניזם ואוידומוניזם, מה שגורם לנו בהרבה מקרים עושר, זה תחושת המשמעות של מה שאנחנו עושים. ותנסו לזכך אותה במילה שתיים. מה באמת, אם זה משפחה, אם זה נתינה, אם זה שינוי, לא יודעת מה, תנסו לזכך אותה ולהגיד משפט. מישהו, יש לו שתי מילים שמתארות את זה? התנדבות. התנדבות, יופי, נתינה לאחר. עוד מישהו הצליח לכבד לעשות משהו? לגבי התמונות של פרש. כן. זו עובדה שאנחנו אוהבים לשבת עם הילדים, עם המשפחה, או אפילו שנינו, לעבור על התמונות של ההיסטוריה שלנו. אוקיי, נכון. והנה, זה החיבור לעבר, זה הלוואה מהעבר שדיברת, נכון? לגמרי. עכשיו, משמעות זה משהו שהוא מאוד מאוד גדול. הוא ייקח לכם זמן לברר אותו. אתם מוזמנים לכתוב לי בעוד 3 חודשים, וואלה, גיליתי. לי לקח הרבה מאוד זמן, כי אנשים הציעו לי כל מיני הצעות, וזה לא היה מדויק, לקח לי זמן לדייק את זה. כן, מי אמר? מי הציע? מי אמר? מישהו פה פתח? תפרי לנו מה משמעות החיים שלך בעינייך. בשתי מילים. מה? כן, חופשי. אנשים אמרו לי, הרבה אנשים הציעו לי, שהמשמעות של החיים שלי זה להביא לאנשים את המיומנויות הרגשיות חברתיות, את הפסיכולוגיה החיובית, וזה לא היה מדויק לי. דרך אגב, אתם הקבוצה הראשונה שאני אומרת לה את זה, אז אני עושה לכם שמחת חיים. שמחת חיים. שמחת חיים. ואני הבנתי שאני חושבת שהמשמעות הכי עמוקה היא שאני כמה שפחות אנשים ירגישו בודדים בעולם. אני חושבת שכל הפסיכולוגיה חיובית ומיומנויות רגשיות ורגשות, זה כדי שכמה שפחות אנשים ירגישו שהם לבד לגמרי בעולם, וזה בעצם נכנס לכל דבר שאני עושה, וזה לקח לי זמן לזהות את הדבר הזה. זה סיפור ארוך, אבל אנחנו נגיע אליו. אז אני רוצה רגע לסיים, כי יש לנו 2 דקות אחרונות, אני אדבר על חיוך, וכולנו יודעים את כוחו של חיוך, אבל חיוך לא רק משפיע על אנשים אחרים, הוא לא גורם לאנשים אחרים לשמוח איתי ולהרגיש טוב איתי, וחיוך אומר, אני שמח לקראתך, טוב לי איתך, חיוך גם משפיע על המוח שלנו. אבל זה חיוך מדבק. נכון, הוא מדבק אחרים לגמרי, אבל אני אגיד לעניין עוד משהו, הוא גם מדבק אותך עצמך. יש מה שנקרא סומטיק פידבק מרקר, שאומר שכשאני מחייכת, זה אומר למוח של עצמי, יש פה בן אדם שמח, מה שמשחרר אנדורפינים, וגורם לי להרגיש יותר טוב עם עצמי. אז זוכרים את המשפט הזה, fake it until you make it? אז היום לא אומרים אותו ככה, היום אנחנו אומרים אותו בגרסה אחרת, אנחנו אומרים fake it until you become it. וכשאתה עושה את זה כמה פעמים, זה גורם לך להיות ככה. והיום מראים שחיוך גורמת לנו להרגיש טוב עם עצמנו. אז באת לאיזשהו מקום, לא בא לך, אבל אם אתה מחייך ממקום, לא מקום צבוע כזה, של טוב, סדר, כזה, שקוראים לזה דרך אגב, אם אתם רוצים, השם המקצועי של זה, זה פנם, חיוך פנם, כי בפן אמריקן, החברת הנסיעות, חברת הטיסה, היו מלמדים את הדיילות לחייך, ואז גילו שלמדו אותם לחייך חיוך מאולץ, וזה לא פעל, ואחר כך היה שם תהליך מאוד מאוד ארוך, אלא מה שנקרא חיוך דושן, חיוך אמיתי שאומר, אני רוצה לחייך, למה? כי יש לי אחריות כלפי אלה שבאתי לבקר אותם, כי אני יודעת שחיוך מדבק, כמו שליליאן אמרה, כל הדברים האלה, וכשאני משכנע את עצמי שאני רוצה לחייך,
זה ישפיע גם עליי, ותוך 10-20 דקות תראו שאתם מרגישים אחרת לגמרי. אז אני רוצה לסיים בזה. אוקיי? אני רוצה שתבחרו לעצמכם לסיום, וזה גם מעלה אנרגיות, את 5, או בואו נעשה 3 כי אין לנו זמן, את 3 חוזקות החותם שלכם. זוכרים? דיברנו על זה שיש 24 חוזקות חותם. אני רוצה שתרשמו לעצמכם את 3 שהכי מאפיינות אתכם. זה משהו שדרך אגב חשוב מאוד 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 לעשות עם ילדים. להביא להם את חוזקות החותם ולהראות להם אותם ולהגיד תבחרו אחד את 3 או את 5 שמאפיינות אתכם, גם כילדים, גם אנחנו כמבוגרים. תשאלו את עצמכם איפה אתם מביאים אותם לידי ביטוי, איפה אתם משתמשים בהם בחיי היומיום, איפה אני אראה שאתם סקרנים או מתלהבים או עם תעוזה או עם יושר וכן הלאה, ותשאלו את עצמכם איך אני יכולה להשתמש בהם יותר. אלה הם שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו כדי לפעול מהחוזקות שלנו, ואנחנו שואלים ילדים כדי שהם יפעלו מהחוזקות שלהם. עכשיו, עבודה עם חוזקות עם ילדים היא אולי אחד הדברים, המתנות הכי גדולות שאתם יכולות לתת להם, וכשאתם נותנים להם את המטלה של עבודה עם חוזקות, אז אתם מסמכים גם את עצמכם, כמו שאנחנו יודעים. סקרנות, סקרנות, אהבה ותעוזה הם ממש מאפיינות אתכם. אז בואו תראו שנייה, בגלל שתכף דרורית מגרשת אותי, אז אני רוצה לסיום, בעצם כולנו עשויים כמו חשבון בנק, חשבון בנק רגשי, וכמו שאתם יודעים בחשבון בנק, אם אני מפקידה, יהיה לי אפשרות למשוך, אם לא הפקדתי, אני אכנס למינוס. אז אנחנו, ודרך אגב זה מודל של פסיכולוגיה חיובית, מודל שזכה בפרס ראשון לפני כמה שנים, כמה שתשקיעו יותר בחשבון בנק הרגשי שלכם, תמלאו לעצמכם את הטור של ההפקדות, בימים קשים כמו הימים שלנו, יהיה לנו אפשרות למשיכות בלי להיכנס לאוברדרפט. אם אנחנו לא דואגים לעצמנו בכל הפרמטרים האלה, ואנחנו לא ממלאים את הבנק, אנחנו ניכנס לאוברדרפט מהר. אותו דבר עם הילדים שאנחנו עובדים איתם. ככל שאנחנו נמלא להם, ניתן להם, נעזור להם לעבוד על חוזקות, נלמד אותם להכיר תודה, נלמד אותם להרגיש את הרגשות שלהם ולהעלות רגשות חיוביים וכל הדברים האלה, הם גם יוכלו למשוך מהחשבון בנק הרגשי שלהם. אז נכון איפה דרורית? עמדתי בזמנים, נכון? כן? עמדת בזמנים, ובאמת הפידבקים כל כך כל כך מדהימים, ואני באמת רוצה להכיר לך תודה, ניבה. תודה לכם, על שילוב מדהים של אקדמיה ופרקטיקה, על דוגמה אישית, על מודל, על תבונה, על הנחיה מדהימה, באמת כל כך הרבה דברים שהופכים הרצאה מטובה למצוינת, וזה ממש, ממש אלה התחושות, וככה זה באמת הפידבקים. כולם פה מחכים להקלטה כדי לשמוע, נשמע שוב את הדברים החכמים שלך, ולי ברמה האישית, היית ממש קרן אור היום, ומקור השראה. אני עכשיו עונה על כל השאלות ששאלת, וממש איזשהו, לקחתי הרבה מאוד דברים, ואני בטוחה שגם המתנדבים לקחו ויישמו בעבודה מול תלמידים, ונראה לי שאני הולכת עכשיו לעשות אמפתיה טבע. ואם מישהו רוצה קצת כלים כאלה, חומרים שיש לנו כבר מוכנים לעבוד עם ילדים, אז תכתבו ואני אשלח לכם. מדהים. המון המון המון, המון תודה. שיהיה לימים טובים. היה מלמד ומעשיר בצורה בלתי רגילה. תודה רבה. וכל כך רלוונטי לתקופה הזאת. תודה. אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא.